הגמרא בשבת פ"ח עמוד א', כן, והתייצבו בתחתית ההר, כן, אמר הרב דימי בר חמא בר חסא מלמד שכפה הקדוש ברוך הוא להם את ההר כגיגית, ואמר להם, אם אתם מקבלים התורה מוטב, ואם לאו, שם תהא קבורתכם. כן, אז אומר רש"י שהגמרא דורשת בתחתית ההר, כן, שלא כפשוטו, שהתייצבו בשיפולי ההר, במרגלות ההר, אלא בתחתית ההר, אולי פשט מילולי של תחתית, כן, כן, ההר כמו גיגית, כן, וכפה למר כגיגית, כן, שממש ההר נכפה עליהם, כן, והקדוש ברוך הוא אומר, כופה, כן, כפה הר כגיגית, כפה לקבל את התורה, כן, עד כדי כך, הגמרא אומרת לגבי הכפייה, שמכאן מודעה רבה לאורייתא, כן, מודעה לרבה לאורייתא, שבאמת יכולה להיות טענה, כן, זה בעזרת השם הסוגיה הבאה, בחזקת הבתים, סוגיית מודעה, כן, מה זה בדיוק מודעה? כן, היינו, אם אדם אומר מראש שהוא אנוס, אז בעצם כל העסקה שהייתה אחר כך, בטלה ומבוטלת, כי מראש הוא אמר בפני עדים שהוא אנוס על העסקה, אז אין לה שום תוקף, הוא לא עשה את זה מרצות, הוא עשה את זה מאונס, הוא מסר מודעה מראש שהכל זה אונס, ממילא אין שום התחייבות, ממילא גם פה, כן, הגמרא אומרת שמודעה רבה לאורייתא כפר כגיגית, אז ישראל יכולים לטעון, זה באונס, לא ברצון, לא קיבלנו מרצון את התורה. שאלה מפורסמת של התוספות, הרי עם ישראל אמר נעשה ונשמע, מה הר כגיגית? הרי הם קיבלו ברצון, למה צריך לכבות הר כגיגית אם קיבלו ברצון? אז כמה וכמה תשובות, יש תשובה מהתנחומה, שתורה שבכתב תורה שבעל פה, כן, התוספות אומרים שאף על פי כן שהיו מתייראים מהאש הגדולה, אז בכל זאת צריך גם כפיית הר כגיגית, כן, יש התשובה המפורסמת של המהר"ל, שלמרות שכן, נכון, ישראל באמת רוצים, והביעו את הרצון, ואמרו נעשה ונשמע ורוצים, כן, אף על פי כן, כן, לא ייתכן לבנות את הקשר, הזיקה, הברית הזאת, החיבור הזה לתורה וקבלת התורה על רצון, כי זה דבר שהוא מעבר לרצון, כן? אז הרצון, כן, ודאי שהוא דבר חשוב ומשמעותי ויסודי ומרכזי, אבל אף על פי כן, טוב, רצון עדיין נתון לשינויים. כן, מסביר המהר"ל, כן, שקבלת התורה על ידי ישראל לא יכול להיות שזה יהיה בנוי על רצון, זה חייב להיות עוד משהו עמוק יותר, יסודי יותר, נצחי, שלא ניתן לשום שינוי שבעולם, כן, והיא הכפייה, כן, זה החיבור בעצם, למעלה מרצון, כן, למעלה, כן, והמהר"ל גם מביא, כן, על פרשת אונס, כן, ולא תהיה לאישה, כן, הוא יוכל שלחה כל ימיו, כן, שזה בעצם כך גם בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, כן, שזה בתורת, כן, בתורת אונס, כן, ששוב החיבור הוא חיבור עצמי, נצחי, דו-כיווני, כן, גם מצד ישראל שמקבלים את התורה, כן, שמקבלים, אם רוצים, אם לא רוצים, בעצם, וגם מצד הקדוש ברוך הוא, כן, לא יוכל שלחה כל ימיו, כן, זה הן כלפי כנסת ישראל, הן כלפי הקדוש ברוך הוא, כך אומר המהר"ל, כן, והרב ממשיך בעצם את הכיוון של המהר"ל, כן, אין, הרב אומר, צריכים לנו לזכור, כן, כי לא רק ברצון חופשי קיבלנו את עולה של תורה, אלא בכפיית הר כגיגית. כן, אומר הרב, כן, אני קורא בדילוגים, אולי לא נעים לנו הדבר, כן, אילו היה תלוי בחפצנו הפשוט, אפשר שהיינו בוחרים בקבלה כזו שבאה, כן, מתוך רצון חופשי, שאנו חושבים אותו ליותר אידיאלי. אומר הרב, אם היו שואלים אותנו, אז היינו אומרים, מה הרצון? זה הבסיס להכל, הרצון, זה החופש של הרצון והבחירה, זה, כן, יש מפרשים שזה צלם אלוקים, הבחירה, ואנחנו רוצים, ומרצון, ו, כן, אם היו שואלים אותנו, אבל לא שואלים אותנו,
כן, אבל לא כאשר יראה אדם לעיניים, מתהווים הדברים במציאות, כן, איננו יכולים להשקיף לתוכנם של הדברים בעצמיותם, ואיננו רואים רק את הברק הנוצץ מבחוץ. אומנך החוכמה העליונה, חוכמת ריבון כל העולמים, כן, מייסדת מפעלותיה ביסוד המציאות ובעצמותה של ההוויה, יודעת כמה חלושים אנחנו, כן, חלושי רצון, חלושים האידיאליים. כן, בעצם הרב ממשיך את היסוד הזה של המהר"ל. כן, ושוב, יש בסופו של שני צדדים, כי בוודאי שהרצון הוא בסיס ויסוד, וגם יש אמונה גדולה ברצון, כן, אבל אף על פי כן יש איזושהי מדרגה למעלה מהרצון. טוב, מסיים את הגמרא. טוב, אולי לפני שמסיים את הגמרא, אני אומר, דבר שצריך לזכור אותו, אז תראו, ברור שישיבה בנויה על רצון, וברור שכל מי שנמצא פה רוצה, זה א' ב', ברור, אם הוא לא היה רוצה, לא היה פה. כן, ואף על פי כן, צריך איזה כפיית הר כגיגית, או קבלה מצידנו של הר כגיגית, גם זה מרצון, אנחנו מקבלים אל עצמנו את הר כגיגית, זה צריכה להיות קבלה ש... אני אומר, יש מסגרות, יש גם דברים חיצוניים, שלפעמים, כן, לא עולים בקנה אחד עם הרצונות הפרטיים, האישים של כל אחד ואחד, אבל אף על פי כן, כן, זה בכל זאת יסוד גדול של ישיבה, לא פחות מאשר מעמד הר סיני. טוב, מסיים את הגמרא, אמר רבא, אף על פי כן, הדור קיבלו הבימי אחשוורוש, כן, דכתיב, קימו וקיבלו היהודים, קימו מה שקיבלו כבר, כן, הדור קיבלו הבימי אחשוורוש. אז אני רוצה לומר כמה דברים בהקשר הזה של הדור קיבלו. דבר אחד, תראו, קודם כל, כן, פורים זה עד אלו ידע, כן, זה עניינו של פורים. אז כן, הקשו כבר, איך, כן, הביאור הלכה מביא את המאירי, מביא עוד, מביא הרבה ועוד, איך אפשר, כן, איך אפשר שהתורה החזה, כן, הגמרא, כן, שלא דעת, כן, שכרות, המכשול הגדול, כן, כל התורה כולה, כל התנ"ך זה מכשול גדול, בחז"ל, כן, איך אפשר שפה יש ציווי על זה? כן, אז רגילים לומר שבפורים זה לא מתחת לדעת, אלא מעל לדעת, ומה מעל לדעת? זה הרצון, ככה רגילים לומר, כן, הרצון שמעל הדעת, כך בשפת אמת, ועוד, כן, שבעצם אם הכתר שמעל חוכמה בינה ודעת, הכתר, כן, אז בחסידות רגילים לחבר את הכתר עם הרצון, כן, שעניינו של פורים זה רצוננו לעשות רצונך, זה בעצם עומד בשורש פורים, אז אני אומר, זה בהחלט, בהחלט מתחבר פורים והרצון, ואפילו כפיית הר כגיגית, זאת אומרת, מבחינה מסוימת, כפיית הר כגיגית שמגלה, כן, כופים אותה עד שאומר רוצה אני. אז יש את הכפייה של הר כגיגית, עד שאומר רוצה אני, זה הדור קיבלו הבימי אחשוורוש. כן, אז זה ודאי נקודה מאוד מרכזית בפורים, כן, חידוש הרצון. זה דבר אחד. ועוד, בהקשר שדיברנו עליו, בהקשר של הדור קיבלו, אז... טוב, אני אומר את זה לפני פורים, אני אומר, לא בטוח שמה שאומרים עכשיו זה מה שנגיד בפורים, אבל בסדר, בשלב של הדעת, לפני העד אלו ידע של פורים, אז צריך לזכור, יש נקודה מאוד מאוד יסודית בפורים, מה שכתוב פה בגמרא, הדור קיבלוה. זאת אומרת, אם אין הדור קיבלוה, שאלה יש טעם לפורים, בלי הדור קיבלוה. היינו, אז נכון שפורים זה לקראת סוף הזמן, ולקראת סוף הזמן... שנה מעוברת, שני אדרים, ברוך השם, פלא פלאים, למרות הקורונה, שנה מעוברת, שני אדרים, הם ממשיכים ללמוד, ברוך השם, יישר כוח גדול, ואף על פי כן צריך לזכור שהזמן ממשיך, כן, זמן חורף, בעוצמות, כן, עיקר בעניינו של פורים, זה ביחד מתוך הדיבוק, יש דיבוק חברים בבית מדרש, יש דיבוק מיוחד בפורים, זה דיבוק חברים מיוחד לפורים, אבל העיקר של דיבוק החברים שבפורים זה להמשיך ביתר שאת, ביתר עוצמה, את הדיבוק חברים שבבית המדרש, ההדור קיבלוה, יהי רצון שנזכה.